Why boast at thyself, O evil man? וואי, מאיפה הבאת את זה? זה לא שלי, אתה שמת את זה שם. אין לי מושג איך זה הגיע לשם. זה אתיופי אחד נתן לי את זה. מה זה? איפה זה הגיע? לא יודע איך זה הגיע לשם. לא יודע. אני יכול לקרוא לך איציק? מה אתה אומר? אני ואתה נסגור את זה בינינו, אה? אני יודע בדיוק מאיפה אתה בא, משטרת ישראל, מה המצב הכלכלי במדינה. 4:30? סגרנו? מה, חסר פשע במדינה? חסר לך מה לעשות? מדינה שלכם. וואלה, תחשוב שזה היה הבן שלך או משהו כזה. עם כל הכבוד, כן? דיבור שלם פה... פאקינג יאיר לפיד. חברת התרופות, מדינת משטרה, כמו מה נהיינו פה, אוגנדה. סחת כזה. מה אני אגיד לאמא שלי עכשיו? אני אגיד לה, לפלורה, אני לא אעשה פה. אין לי חיים. תגיד, אחי, מה שלקחתם? לא חבל לזרוק?